Sí. Somea. Etralti. Fortnite Israel. Skrit Popau. זה כזה אס, כאילו הכל באנגלית, זה הכל באנגלית. לא יודע אם שומעים אותך. SKRR RTT POP POP יוטיוב. למה יש רעש כזה בשידור? יש צופה. זה אני. לא. תגידו שרשום באנגלית, כן? פורטנייט ישראל SKRRR TT פעמיים T פעמיים T רווח POP POP רווח POW POW, כן, POW. לא נראה לי שאומרים לך, אתה צריך לסדר את זה בהגדרות שלך. תסדר דקה. לך לפארטי. דקה, לך לפארטי, אני אשלח לו קישור. לך לפארטי. לך לפארטי סטינגס. לך לזה. יש שם חמש דברים, נכון? אתה רואה חמש כאילו אפשרויות? לך לרביעי. לך לרביעי מהם. שים את זה על always allow. כמה צפיות יש לנו, מתן? יכול להסתכל, לא יודע. יאללה, תתחיל. יאללה, נתחיל. כן, שומעים אותך. תנו לייקים ככה, תכבדו. יש לנו שתי צופים. איך רואים את זה, סבבה? שאל את שר. טוב, מתי אתה רוצה לקפוץ? לחווה פה ליד. לחווה ליד? יאללה, קפוץ. אני
נלך לעץ חג מולד. סולטנים? יש פה... וואלה, תסתכל, אני לא... כן, כן, הנה אחת פה לידי. היא גם באה לעץ חג מולד. תבוא לעץ חג, תבוא לעץ. אין בה אפילו טבע. יש איתי מישהו על הבית. אני לא יודע איפה הוא. סנייפר שחור. הנה. אני מסתכל דרך הקיר. לא, הנה הוא מצאתי אותו. איפה הוא? למטה? למעלה? למעלה, למעלה. באיזה קומה בערך? אוי, מה, אתה מת לי, נו, דקה, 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 אני בא. מה אתה, נו, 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 רק בסוף, מה יש לך? איפה אתה, מה אתה רוצה ממני? יש עוד מישהו למעלה, למעלה, למעלה. אני שומע, אני שומע. הרוג אותו, אין עוד, אין עוד אף אחד איתו. סתם. אתה נשאר? למטה? למטה יש סנייפר שם על הקיר. איפה? על הקיר, על הקיר למעלה. לא מפגר. אוי, מה? איך אני עכשיו אבנה פה? תעלה למעלה, תיכנס לאסן, מי שם... כן, אני רואה, יש פה טבע. לא נחתו איתנו עוד אנשים, נכון? לא, יש פציעות. מה יש? פציעות. לא יודע, שאלתי... לא. אפילו שר לא צופה בנו. אני אומר לך בטוויט הוא שוטר שוטר שעבור. לא הייתי... יש שם תיבה בפנים, לא. אני יודע. גם פה יש אבל, כאילו, מקום אחר. רגע, אני חושבת שאני... פה? כן, למעלה, בספים שלך, לא, בספים, למעלה, שמאלה, שמאלה. פה צריך להיות. זוועה.
Paio, oi. Ficou telado aqui. בעצם שם לא הייתה, בוא בוא, קצת שמאלה. איפה? פה גזם? ברחוק, ברחוק, לא, לא, בהכי רחוק שם. באו שמה, ארוך? כן, לא הייתה שם. אוקיי. פה הייתם כלום. מה אתה תפסיק את השידור, משעמם. מה אכפת לך? אין צופים וזה סתם פדיחה בשבילנו. בצד ימין יש בית, מה אתה יואו! כמה זה יש לך שמה? 11. מלא, עכשיו אתה מלא. בית איפה? נשאר ימינה, ימינה. שם? לא, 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 אחורה, אחורה אנחנו. שנייה, אני אבדוק. אם תמשיך רק ישר וגם לא, לא, שמאלה טיפה. זה? אוקיי, יש פה כדור פורח קרוב. נו. יש לי עוד אחד. יש שם עוד אחד מאחוריו. בנו שם.
עכשיו מגיע אליו, תבנה לי סביב. אתה לא רוצה את הסנייפר? יש לי כבר סנייפר. אבל אתה בזהב איתו? לא, אבל זה סנייפר אוטומט, אני לא... אני מעדיף סנייפר רגיל. אה, זה מה שהבאת לי? יש פה אנשים. הנה. הורס כבר עם רב מנסה. טל, תפלין מסריף בגולפה החדל. הנה. מה הוא עושה? אני לא מבין. אה? זה כזה מסתובב. הנה, הוא קפץ, הוא קפץ נראה לי. לא, עוד שם. הנה. תלך מסביב לכיוון של העץ. לא ללבנים, מה זה יעשה? הנה. בטן. יש לך עוד גם משהו. או, מה אתה? מה אתה עושה להם? עוד אחד יש שם. איפה? הייתי עוד משהו קופץ, מה יודע? וואי. אז תיקח את הדברים ולך. הנה, גלינו, לא? לא נחשב לך הריגות? אני נחשב, יש לי 5. איפה השיר מגן? תיקח, יש שם, נתן, יש שם זה, כדורים הזו. לבזוקה? כן, אבל לא שם, קצת שני. בסדר, אני יודע, דקה. איפה שרקת. יורים בי, דקה. קצת עומד באמצע. גם שם, בין ה... במתח לעת שם, בבית. אבא לבין זה מהביל אותי. הנה. תפוצץ להם את הבית הזה עם הבזוקה, תפוצץ להם את זה עכשיו. שנייה. טוב.
זה ותיקח את הבנה. טוב, טוב, הורדת אחד, הורדת אותו. נו, למעלה, למעלה, דרך לא יסודף דווקא. יופי, יופי. נראה לי הם ירדו שתיהם. טוב, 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 טוב. נטפל בו, תלך, תלך. אוי, מה, איזה מקצין, בן זונה. טוב, לא, יאללה, דקה אני חוזר. הלו. אתה לא מבין איזה משחק מעניין הם עושים. יצאתי. מיד אני אלך לרגע. תן רק ברדי. מה אתה עדיין עושה שידור חי? כן. לא יודע, לא נראה לי. יואו, אם הייתי הורג אותה, אם עולה הרביט RPG, הייתי הורג אותה, אתה יודע. מקום שישי זה אומר, אם יוצאתי מקום שישי נשארו ארבע, מה עשתה וחמש? זה אומר ארבע, כן, בערך, כי גם הם מתו. או שהם שביעי, אני לא יודע. טוב, לא נורא. היה להם גם סקאר, הייתי יכול לקחת סקאר אם הייתי הורג אותם. אתה פיצצת אותם בפדוקה? לא, הם פיצצו. אני הייתי עם שוטגן. עוד פעם לאותו מקום? לחוות? טוב, יאללה, תהיה מוכן לקפוץ, קפוץ. וואו, יש פה איזה 4-5, יש פה מלא אנשים. אתה רוצה לנטוס? לא. אבל אני לא הולך לטבע, אני הולך הביתה לענות. אתה רואה איתי לגובה.
הולכים להודעות ספאם בטלפון. נו כבר, אני בוא לא... אני בבית האדום, יש פה בן אדם שיורד בי מאחורה. באמת, לא, נו, איזה שטויות. היה לו סקאר? היה לו עם שסון. היה לו סקאר, למי שארתי יש לו סקאר. לא קופצים לשם יותר. נקפוץ לפינה של המפה. אני לא יודע מה אתה עושה את זה. טוב, לא בוא נפוץ. בוא לפלש פקטורי. לא, לא, בוא לבתים פה למטה. עזוב אותך את הפלש פקטורי. אף פעם אין שם כלום. בואו. מה אתה צריך ללכת? כן, זה בסדר.
פאר בייט. טוב, אני מתקף למה. יש שם טובה לא לא מטה לא לא עושים את זה אני ארוג אותך לא מטה מה אתה רוצה? אני בוא בוא בוא, יש פה בית כזה מוזר צריך לסעוד גם מה כאן נכנסו פה, בוא, היו פה, בוא טוב בוא לא נלך מהפלזנט פארק למה יהרגו אותנו בשנייה אלא אם כן לא היו שם ואז יהיה נחמד אוקיי הנה יש שם אנשים אני רואה אנשים אוקיי בוא בוא נלך מפה בוא על ההר אולי למעלה שם ב-165 אולי יש תיבה בלמעלה למעלה עזוב אין לך זמן מה כן בוא אבל אם יותר, אין לי כאילו דברים. יש לך סוד גן, אתה רוצה להביא לך? איזה? יש לי רגיל, ירוק. לבן. בוקר. לאן אתה עולה? סתם בדקתי שם. אני גם צריך ללכת עוד מעט. מה אתה יש כאן אנשים למטה? ב-60. אל תירא. הנה גם פה יש. איפה? ב-15. שני אנשים. בונים, יורדים מהר. אוי, אני רואה, כן. חכה. בוא נראה מה נעשה. רגע, הם הולכים להילחם עכשיו אחד נגד השני כאילו? לא יודע, יכול להיות, ראיתי אותם. הנה אני, הוא בטווח שלי. אל תירא. כן, הם לא במסכים, אני מכירה. הנה אחד בא מלמטה. וטש, טש, מת. יש אחד על הגג שם, יש אחד על הגג, אפשר להוריד אותו. לא, לא, עזוב, עזוב, דקה, דקה. הוא יבנה מהר. דקה רק שנראים לו נופל. לא, הוא חזר. אתה, אני הורג אותו. הנה, הם שתיים, הם שתיים, דקה. מוכן? הרגתי אותו, נראה לי, תכף, הורדתי. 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 הורדתי אותו נראה לי, לא אין לי לא, לא הורדת הנה
כבר לא על על הבית. הוא מת נראה לי. בוא נוודא אם זה רק. יש לך יריות? יש לך כדורים? דקה. חייריות נתן. לא כל כך. יש לי 40. איזה אין לי כלום. טוב, בובה. איפה שהורדנו אותם יש מלא דברים, בוא נראה. יש שם משהו זהב. אין פה יריות. שיח. אתה רוצה אותו? מתן זה, מתן יורים עליו. איפה אני? למה? אני בבית פה, אני בבית. אוי. הורדתי אחד. אוי, מאחוריי, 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 נו. תרד למטה, תרד למטה, הם למטה. מאחוריך תיזה. תשים שוטגן, מה יש לך? הנה, החלפתי, בדיוק שהחלפתי. צחוק מולי. אני בא הגיע לנו לנצח. תביא לו עוד אחד. נו, שר. שר. מחושית. מחושית. מה? אני חייב להגיד לך שזה לא עניין אותי, איך הלייב שלך. טוב. אתה רוצה לדבר את הלייב? מה? אתה רוצה את הלייב עכשיו? כן. אוי, גם קיללתי. הלייב של מתן הוא אחר. אוי, קיללתי, אין פה אף אחד בכלל לייצא מבין. הוא גם הקפיע, אל תאמין לי. אין פה אף אחד, אבל בסדר, אלא קפוץ למה, לחווה. אלא אחרי המשחק הזה אני אלך. לאן יש לך ללכת? יש ליונה נהדה מהולדת. מזמין אותי. יש מעליי מישהו? וואלה, כי יש מצב. כן, יש פה שתיים. בוא בוא, יש פה אנשים, בוא נלך להרוג אותם. איפה? פה, בוא. סעמק, מכונית או שריחה? הוא הרג אותי, מה יש לך? מה יש לך? בוא רק אסביר לך, לא פגעתי בו. יש את החתיכת חמור. אני חמור, כן. מה אני אעשה? בוא בוא נפוא להם, נעשה להם את כסף פטע. אנחנו... תודה רבה.